חוקי המשחק. ליברה הוא משחק תפקידים חי, בו כל אחד משחק דמות, בעולם המערכה המוצע על ידי המארגנים. מונחים חשובים לדעת להמשך ההסבר הם אוף פליי או חוץ משחק. הוא ביטוי המתייחס לכל דבר שאינו משחקי או הדמות שלך. אין פליי או תוך משחק הוא ביטוי הכולל בתוכו את כל המתרחש בתוך המשחק עצמו. אנחנו מצפים מכם לציית לחוקי האוף-פליי של המשחק ולעמוד בדרישות האין-פליי שלו. חוקי אוף-פליי. את הדמויות במשחק משחקים בני אדם. זכרו את זה וכבדו את זה. שום פן משחקי לא מצדיק פגיעה פיזית או רגשית באחר. תוודאו עם השחקן או השחקנית שמולכם לפני כל דבר שעלול לעבור קו אדום שקיים בחיים האמיתיים. כל מי שנתקל בקושי, חווה פגיעה מכל סוג או משבר. צוות המאסטרים בשטח יסומנו בכובע אדום, זמין לשמוע ולטפל בזה. כבדו את האחר וכבדו את עצמכם. אל תשתכרו, אל תתייבשו ושמרו על הניקיון והציוד בשטח המשחק. במקרה של פציעה או חירום, צעקו חדל. הרימו יד, כל מי ששומע חדל באזורו חוזר על המילה ומתיישב על הרצפה. אין לחימה בפונדק או בספרייה. אל תנצלו את החוק הזה כדי להתחמק מאימות אין-פליי. חוקי אין-פליי. אלו אור ורותם, הם לא לבושים בהתאם ללארפ. אין מה לעשות, יאללה, להחליף בגדים. זה יותר טוב. התלבושת שלהם עכשיו מתאימה לסגנון הלארפ. אז תלבושת יש לנו, צעד ראשון עשינו, עכשיו הגיע הזמן לשחק. במהלך המשחק אתם ממחיזים כל מה שקורה לדמותכם. שיחה, פציעה, קסם, הכל. גם במקרה ויש אין-פליי שלא נוגע אליכם, אל תצאו לאוף-פליי. אתם עלולים להרוס לשחקנים אחרים את המשחק. אם יש סיטואציה שבה אתם לא בטוחים אם השחקן מולכם נוהג כראוי, אל תפוצצו את המשחק. אל תצעקו ואל תצאו לאוף-פליי. לא עובדים ככה. הכי חשוב, להגיב לאין-פליי באין-פליי. אחרי זה, קשו למאסטר ודברו איתו על הנושא. חוקי לחימה ומוות. רועי נלחם בנשק לא תקני. במשחק יש שימוש בכלי נשק תקניים בלבד, בתקן רך שיעברו אישור באירוע שהתקיים לפני המשחק או בתחילת המשחק. חשוב להדגיש, פגיעות בראש או באזור החלציים הן פגיעות לא חוקיות ולא יספרו כהורדת נקאפ. כל נשק ספוג מוריד אך ורק אחד נקאפ. במשחק אין מכניקת שיסוף גרון וגם לא מכניקה לדקירה בגב. אלו פעולות שכל אחד יכול להגיב אליהם כראות עיניו. בכללי, תשתדלו לפרגן למהלכים טובים ששחקנים עשו מולכם בכך שתיכנעו או טיפלו פצועים לארץ. העיקר להגיב למשחק. שחקן שדמותו הגיע ל-0 נקאפ ישחק פציעה חמורה במשך 5 דקות. במידה ורופא לא יגיע אליו בזמן זה, על השחקן לשים את חרבו בחגורה ואת ידיו על ראשו ולגשת לעמדת המאסטרים. במידה ותראו שחקן עושה זאת, יתעלמו מנוכחותו, הוא לא קיים שם. כאשר יגיע לעמדת המאסטרים, ישב עם אחד המאסטרים ויבנה דמות חדשה. ברוך הבא למשמר. אז עם כמה נקודות פגיעה מתחילים? גודי מתחיל עם 2. שריון יוסיף בין 1 ל-3 נקודות. תליון קסם יכול להוסיף עוד 1. ואפילו שיקויים יכולים להוסיף נקודות בריאות. כאשר אתה נפגע, יורד לך קודם נקודות הפגיעה של השריון, נפח, יתקן את השריון ויחזיר את נקודות הפגיעה שהשריון נותן. אחריהן יורד נקודות הפגיעה שנוספות לך מחפצי קסם ושיקויים, ולבסוף הבריאות הטבעית שלך. רופא יחזיר את נקודות הבריאות שירדו לדמות. חוקי גנבה, כיוס וביזה. ניתן לגנוב אך ורק ציוד משחקי ובשום פנים ואופן לא ציוד פרטי של שחקן אחר. שחקן המעוניין לגנוב פריט כלשהו מתבקש לעשות זאת באמת ולהתמודד עם ההשלכות. במקרה ולקחתם ציוד אישי בלי כוונה, החזירו אותו לשחקן. חיפוש. ביזה של גופה או אדם גוסס תתבצע ללא מגע ועל ידי המילה חיפוש. השחקן שנבזז צריך לתת את כל הרכוש המשחקי שעליו לבוזז, גם כאן עשויות כמובן להיות השלכות אם מישהו רואה אתכם. במקרה שלקחתם משהו שיש לכם ספק לגביו, פנו למאסטר.
חוקי הרעלה. רעלים הם חומרים ממיתים. הם גורמים לתופעות שונות אותן יש לשחק. במידה ולא יתקבל טיפול רפואי או נוגדן, הדמות תמות. רעלים מרמה 1 גורמים למוות תוך יום. רעלים מרמה 2 גורמים למוות תוך שעה. רעלים מרמה 3 גורמים למוות תוך חצי שעה. רעלים מרמה 4 גורמים למוות תוך 10 דקות. ורעלים מרמה 5 גורמים למוות תוך דקה. לכל בקבוקון רעל במשחק מוצמדת מדבקה המפרטת את סוגו ועוצמתו. את המדבקה יש להדביק על כלי הקיבול. באחריות המרעיל למצוא דרך לידע את המורעל על ההרעלה בעצמו, דרך מנחה או על ידי שחקן אחר. השתדלו לעשות זאת בהקדם אפשרי בשקט מבלי לקטוע את רצף המשחק. חשוב להדגיש, כל בקבוקון רעל הוא תוצר של מתכון אחד ומספיק כדי להשפיע על דמות אחת בלבד. אם תנסו להרעיל קבוצה של אנשים בעזרת בקבוקון אחד, אף אחד מהם לא יורעל. שחקן שימות בגלל רעל יפעל על פי חוקי המוות. ברוך הבא למשמר. חוקי קסם. במשחק ישנן דמויות בעלות היכולת להטיל קסמים. קסם מתבצע כאשר השחקן מכוון יד אחת לפחות במופגן לכיוון הקורבן המיועד ואומר את שם הקסם. ברוב המקרים, פעולה זו מלווה בזריקת אבקת קריסטל. כל הדמויות במשחק יכולות להטיל קסמים בעזרת מגילות קסם. קסמים שכולם צריכים להכיר, כדי שיוכלו לשתף פעולה כראוי במהלך המשחק. הקסמה גורם לתחושות חיוביות של המושפע כלפי הקוסם למשך חצי שעה. ניטרול מנטרל את הקורבן לדקה אחת. הקורבן צריך להגיב בכל אופן שנראה לו נכון, כל עוד זה מונע ממנו לבצע את מה שניסה לעשות. פקודה מיידית. לאחר אמירת המילה פקודה מיידית, יש להוסיף את הפקודה עצמה במשפט קצר, שאותו המושפע חייב לבצע. הקורבן יזכור מי פקד עליו, לעשות מה ואיך. בלבול גורם לקורבן לאובדן אוריינטציה, חוסר יכולת להחזיק אף מחשבה רציף וחוסר יכולת לתכנן. שכחה גורם לשכיחת הסצנה האחרונה עד וכולל הטלת הקסם, או זיכרון ספציפי שצריך לפרט בעת הטלת הקסם. מה עשית לי? למה אני מדמם? גל עדף עודף את כל האנשים שמול הקוסם ברדיוס של 5 מטר ומפיל אותם לרצפה. לא מונע מהם לקום מיד לאחר מכן. אימה גורם להשפעות של פחד משתק או לבריחה על כל הסובבים ששומעים את הקסם. בועת מגן מגן על הקוסם מפני התקפות למשך כל הזמן שידיו מורמות והוא ממשיך למלמל מילות קסם. לא מאפשר לקוסם לזוז או לקרוא לעזרה. חפצים בעלי יכולות מיוחדות. לחפצים קסומים, מבורכים או מקוללים יצורף פתק או מדבקה עם ההשפעה שעליהם. הם חייבים להיות חפצים משחקיים שסופקו על ידי המשחק. חפצים מקוללים נשארים על השחקן שעונד אותם או אוחז בהם עד למותו או הסרת הכללה. חפצים קסומים או מבורכים ניתן להסיר, לקחת ולמסור. עמדת מאסטר כלכלה. במהלך המשחק לדמויות שונות יש את היכולת ליצור דברים מכלום או מחומרי גלם. אלכימאי הרוצה ליצור שיקוי או לחקור משהו שניסה צריך לגשת לעמדת מאסטר כלכלה עם הסחורות הדרושות כדי לקבל את השיקוי או תוצאות הניסוי. סוחר הרוצה להזמין סחורות מנתיבי המסחר הזמינים לעמדתו צריך לגשת לעמדת מאסטר כלכלה עם הכסף הדרוש לשלם על ההזמנה. יוצר הרוצה ליצור מוצר או ללמוד ליצור משהו חדש צריך לגשת לעמדת מאסטר כלכלה עם הסחורות הדרושות כדי לקבל את המוצר או אישור שלמד. ארבולוג הרוצה לרקוח תרופה צריך לגשת לעמדת מאסטר כלכלה עם החומרים הדרושים כדי לקבל את המרקחת. הסוף. ליברה! ליברה!